יום אחד היה איזה סוחר אחד ממולח, דייג, אמר אני יצא לי ככה לנופש, יצא לדוג, ילך לחפש לי איזה משהו בים. זורק לו ככה את הרולר, שם את הפיתיון וזורק. מנסה, פתאום טאק, בום, עלה לו דג. את מי הוא רואה? לא פחות ולא יותר מדג הזהב. פגש את דג הזהב, כולם מחפשים את דג הזהב. אומר לו דג הזהב, תקשיב אדוני, אני דג הזהב. דג הזהב מבטיח לך שלוש משאלות. תבקש שלוש משאלות, אני מגשים לך אותן. כמו הסיפור שלימדו אותנו שהיינו תינוקים, דג הזהב. דג הזהב אומר לו שלוש משאלות, הסוחר הזה, כיוון שהוא היה סוחר מעולך, אמר לו ארבע משאלות אני רוצה. לא שלוש, ארבע. ההוא מתווכח איתו קצת, זה. פתאום אומר, תשמע, מה פתאום ארבע? חמש אני רוצה, תן לי חמש. ההוא ויכוחים, זה. אומר לו דג הזהב, תקשיב, אני לא יכול לנשום, אתה הוצאת אותי מהמים, אתה מתחיל להתווכח, תדבר איתי עוד מעט, אני זה. אומר לו, תשמע, אני לא מוכן, מתפשר על ארבע. ארבע אחרונות וזהו. עד שהוא מדבר, ארבע, שלוש, חמש וזה, דג הזהב כבר לא נמצא בין החיים. הפסיד את הכל. אפילו משאלה אחת לא קיבל. אומרים חזל, מה אנחנו לומדים מפה? הלל הזקן אמר, אל תאמר לכשאפנה שני, שמה לא תיפנה. לפעמים אנחנו רוצים לאכול את כל העולם. הכל, תן לי את זה, ותן לי את זה, ותן לי, ותן לי, ותן לי, ותן לי, ותן לי. בן אדם מפספס הכל. מפסיד הכל. אומרים לך, תשמע, בוא שיעור, חמש דקות תורה, שלוש דקות תורה, 60 שניות הפכנו את זה, 10 שניות עוד מעט יעשו. הכל, רק בוא לשיעור. לא, בערב אני, יש לי שיעור, שעה שיעור. הוא מגיע בערב, נרדם, לא הולך גם לשיעור. מפסיד את הכל. לפעמים בן אדם צריך לדעת לחטוף. גם אישה, לפעמים בעלך מציע לך איזה משהו, אומר לך, טוב, ניקח אותך, בוא נלך לטיול פה, טיול פה. את מתווכחת יותר מדי, בסוף גם לנופש הזה לא זכית ללכת. בן אדם צריך לדעת, נותנים לך, תקבל, תחטוף בשתי ידיים. למה לפעמים יש עת רצון, שהעת רצון הזאת זה עכשיו. ואם אל תאמר לי שיפנה שני, אל תשכחו את הלל. לכן בן אדם חייב לנצל את הזמן. לא לעשות להספוך את כל העולם, לחטוף אותו, אלא מה? יש לך הזדמנות, תיקח עכשיו.